עליזה. גל, זה אני, אביתר. אסף לא פה, בים המלח. כן, אני יודע. נתתי לך. תודה. In your eyes. Oh no, I said too much. Said it right. Right? Yeah. איזה כוכבת. אני רוצה לכולם את הכסף. אני שופטת אותך. בטח שאת שופטת אותי. איך יותר, את יודעת, יש לך רוח מאוד יפה. עכשיו עובד רק מראה מצוות. אני בירושלים, פוגש אותך במקרה ברחוב, באת לבקר את אבא שלך. יצאת לנשום, אוויר. אנחנו מדברים ומדברים. יש שם איזה ספסל מושטר.